אתה גם... כן, בדיוק. אני חושב שזה קשור לרצון, כאילו. אם זה נגד הרצונך, אז שם הסבלנות, שם היא נמדדת. נכון, אבל בוא... זה קשור לרצון. אבל בוא, כן, ולפי מי מחליט המצב רוח שלך? הרצון שלך. הרצון נשאר בעצם. לא, זה לא קשור למצב... מה את אומרת? זאת אומרת, אם יש לי מצב רוח של סבלנות... לא נשלט שכחי עכשיו. זאת אומרת, אם יש לי סבלנות... לא, כי זה לא משנה עכשיו, נשלט לא נשלט, זה הכוונה. נשלט לא נשלט זה לא נושא. זה לא נושא, לא משנה, לא משנה. את אומרת, אם יש לי מצב רוח, יש לי יותר סבלנות, אם אין לי מצב רוח, אין לי סבלנות. זאת אומרת, אם מספיק רע לי, אז כל דבר קטן, זה הקו ששבר את גב הגמל. אם לא מספיק רע לי, אז יותר נחמד לי בחיים, זה פחות מאיים עליי, אז אין לי בעיה להכיל את זה, זה הכוונה. ומי מחליט אם רע לך או טוב לך, תלוי כמה בסך הכל המציאות מתאימה לך. אם המציאות די מתאימה לרצוני, אז לא אכפת לי שהיא קצת לא תתאים לרצוני. אבל אם היא ממש לא מתאימה לרצוני, אז כל דבר קדם שלא מתאים לרצוני, ממש הופך את זה לסיפור גדול. זה הכוונה. עכשיו בואו נתחיל מחוסר סבלנות. חוסר סבלנות נובע בפשיטות, כשיש לך רצונות, שאתה צריך להשיג אותם. אם בן אדם יש לו מטרות להשיג בחיים, המטרות האלה יוצרות לו חוסר סבלנות. עכשיו, מצד אחד הן יוצרות לו סבלנות להשיג את המטרות שלו, מצד שני, כלפי השגת המטרות שלו, מצד שני, הן יוצרות לו חוסר סבלנות כלפי כל דבר שלא גורם לו להשיג את המטרה שלו. עכשיו, אם בן אדם לדוגמה, אין לו שום מטרות בחיים, אז יש לו הרבה סבלנות. כאילו, הוא לא יכול להיות חסר סבלנות אם אין לו מטרות. מי שאין לו שום מטרה בחיים, איך יכול להיות שיהיה לו חוסר סבלנות? אין לו, הוא לא צריך להגיע לשום מקום. לאיפה הוא מהר? דוגמה, נגיד שאם יש לך איזו מטרה שאתה רוצה להציג איזה תכלית, אתה אומר, אני עכשיו צריך לסיים עד סוף היום איזה משהו מסוים. אז עכשיו, אז לא יכול להיות לך סבלנות למשהו שגוזל לך זמן, גוזל לך משאבים, זה... ואם אתה אומר, אין לי שום מטרה להשיג, לא אכפת לי בכלל מה קורה. אז כל מה שבא, ברוך הבא, כאילו, אין לי איזה רצון להשיג משהו אחר. זה קודם כל הדבר הראשון. עכשיו, זה קודם כל מוציא אותך למקום של אין התנגדות. עכשיו, מתוך האין התנגדות, היא יכולה גם להיות זרימה עם הדבר. אתה יכול אפילו ליהנות ממנו. רגע, בואו אנחנו הולכים לשלב הראשון, מי שאתה יושב עם מישהו מציק לך, אתה נוסע ברכבת, ומי שמתחיל לנג'ס לך. מציק לי. נכון, מציק לי זה ביחס למשהו. אם נגיד לדוגמה, אני נגיד רוצה להיות ערני למפגש. מישהו מציק לי, אז הוא מפריע לי לנוח. אבל אם אני אומר, מה אכפת לי? אז אני אעייף, ירס מפגש, מה אכפת לי? אז יש לך סבלנות. אז גם לשבת בשקט ברכבת זה סוג שלי? מה? גם לשבת בשקט ברכבת, נגיד שמישהו לא יפריע לך. נגיד שמישהו מפריע לך, מה זה מפריע? מפריע זה ביחס למשהו, ביחס לרצון. נכון, אני עכשיו רוצה להיות שקט, אז זה גם כן סוג של רצון, כאילו, זה גם כן סוג הרצון. כן, יש לך איזה רצון, יש לך איזה מטרה, ולמה אתה רוצה להיות בשקט? כי אתה חושב ששקט יעשה אותך יותר בריא. לדוגמה. אחרת מה אכפת לך להיות בשקט או ברעש? כן, אבל הסבלנות שאתה מדבר עליה... כי לדוגמה אתה אומר, למה אני רוצה שקט? כי רעש גורם לי להרגיש רע. זאת אומרת שיש לי מטרה להרגיש טוב. לא מתאים לי להרגיש, אני רוצה להרגיש טוב. אז אני רוצה, יש לי מטרה להרגיש טוב, וזה גורם להרגיש רע. אז אין לי סבלנות למה שגורם להרגיש רע. אבל אם אין לך מטרה, אתה אומר, אני ארגיש טוב, אני ארגיש רע, מה זה משנה? אז אני אסבול, לא אסבול, מה זה משנה? אז אתה אומר, אכפת לי, אז אני אסבול. מה קרה? כאילו, לא לחוץ לך. ככה, ככה. כן. הקטע הזה של הסבלנות, שחשבת כששמעת על הדברים, כשאתה לדוגמה, אני אחזור, מישהו, מדבר עם מישהו, אם מצדך, זה לא משנה ככה או ככה, אז אין פה איזושהי סבלנות, יש פה איזושהי סיטואציה, דברים קורים וזהו. אבל הסבלנות נמדדת, ככה אני חושב, בעוצמה שלה כשהדברים הם כנגד עצמך. כמה אתה מסוגל לעמוד... אני לא מסכים איתך. למה לא? כי סבלנות, פירושו שזה כבר לא נגד רצונך. זאת אומרת, אם זה עדיין אתה חווה שזה נגד רצונך, אז אין לך מספיק סבלנות. סבלנות זה המקום שבו זה לא נגד רצונך. שזה היה אמור להיות נגד רצונך, וזה לא נגד רצונך. לדוגמה, אם נגיד יתוש מציק לך, כן. ואתה יודע שאתה עכשיו גורם לו להציק לך, אז יהיה לך אין סוף סבלנות כלפיו, כי אתה גורם לזה. אבל אתה לא באמת, זה לא סבלנות באמת. מה זה סבלנות? היכולת לשאת את הדבר. אבל אתה לא נושא את הדבר... אני יכול לסבול אותו, דרך אגב לסבול, בלשון שאתה... כאילו... סבל. כן, בדיוק. העניין הוא שכשאתה באמת זה לא מפריע לך, אז אתה לא באמת סוחב אותו עליך. כל הסיבולת... אבל זה ברור, אבל הוא אמור להפריע לך.
אבל זה תמיד באופן יחסי, אתה יכול להגיד, הקיר הזה יש לו סבלנות מאוד גדולה לאש. תשרוף אותו באש, הוא לא יעשה כלום. לא אכפת לו שהאש תשמיד אותו. זה ברור, אבל על קיר אתה לא תגיד את זה, כי מהקיר אתה לא מצפה להתנגד לאש. אבל בן אדם שזה, תגיד איזה סבלנות יש לו. אתה מבין? זה תמיד ביחס למה שאתה מצפה. זה הרעיון. עכשיו... כן, אבל נניח בתוך תוך אחד שאתה דוגמה... אני מסכים איתך, אתה מתכוון להגיד שבמקום הניטרלי לגמרי אתה גם לא חווה סבלנות. כן. אני מסכים איתך, נכון? נכון, אבל אנחנו מגדירים את זה כסבלנות. עכשיו, במקום הניטרלי לגמרי, אין כלום בעיקרון. עכשיו, ובמקום הניטרלי לגמרי אתה גם לא יכול ליהנות מהדבר שמציק לך. נגיד שמישהו בא ומדבר איתך, ומדבר איתך, דוגמה. מציק לך, נגיד. נגיד מציק לך. עכשיו, יש פה כמה דברים. בוא נגיד אני לדוגמה. כי ברמה המעשית, ברור שיש לי רצונות. יש רצונות כלשהם, אני מדבר, העובדה שאני עונה לו, אם לא היה לי רצונות, לא הייתי עונה לו בכלל, למה אני מסתכל עליו? יש לי, ברור שיש רצונות. השאלה היא, זה בעד כמה התודעה מזדהה עם הרצון החיצוני. זאת אומרת, ברמה החיצונית, ברור שלא יהיה לי, ברור שיכול להיות שאו שאני ארצה לדבר איתו יותר, או שלא יהיה לי סבלנות כלפיו, זה ברור. אבל ברמה, השאלה היא מה קורה ברמה הפנימית, זאת השאלה. וברמה הפנימית יש שלושה צדדים. ברמה הפנימית יש לי אין סוף סבלנות להכל, מצד אחד. למה? כי אני רוצה את הכל, כי הכל טוב לי. מצד שני, לא רק שאין לי סבלנות כלפיו, אין לי סבלנות כלפי שום דבר. אפילו אין לי סבלנות כלפי זה שאני קיים. אפילו גם את זה אני לא רואה לי סבלנות לזה. איך יכול להיות לי... כי גם זה עושה לי רע בתכלס. גם זה שאני קם ואני רוצה משהו, זה עושה לי רע. אפילו, אפילו לעצמי אין לי סבלנות. לא משנה באיזה הקשר בכלל. אין לי סבלנות בכל מקרה. ומצד שלישי, זה לא משנה לי בכלל. אין לי סבלנות, אין לי סבלנות, מה זה משנה? זאת אומרת, יש את כל ההיבטים, אבל הם בתוכך. אבל ברמה החיצונית, זה לפי ההקשר. שאיך הוא נקבע או מי קובע? שהוא נקבע לפי משהו באותו רגע אתה רוצה יותר או פחות. לפי מה שאתה רוצה יותר או פחות. אבל הרעיון הוא ש... אפשר להכעיס... אני לא מבינה את ההבדלה הזו בין הרמה הפנימית החיצונית, כאילו, פנימית החיצונית... את משחקת משחק, נגיד. לא, את משחקת משחק כדורגל. בסדר, עכשיו, נגיד, דוגמה, נגיד, עכשיו, נגיד, המשחק, לא יודע מה, עומד להיגמר, ואת עכשיו מובילה, נגיד. נגיד, את מובילה במשחק. עכשיו, אז האוהדים ביציע, הרבה פעמים אין להם סבלנות עד שהמשחק ייגמר. אין להם סבלנות. הם רוצים שהמשחק כבר ייגמר, לוודא שהם ניצחו. לפעמים הם כל כך בפחד, שהם ממש מפחדים כאילו מתי המשחק כבר ייגמר. לא יכולים לסבול יותר את זה שהמשחק, כמו שירודים שהוא ייגמר. עכשיו, השאלה היא עד כמה אתה מזדהה עם המשחק. כי אם אתה באמת כל כולך מזדהה עם המשחק, כי אם חייך מוטלים על הקו, אז אין לך סבלנות. אבל אם תאמר זה רק משחק, אז נכון שאני אין לי סבלנות, אני כבר רוצה לנצח, אבל מצד שני זה לא משנה לי. יש שני ההיבטים, זה הכוונה. עכשיו, ברובד החיצוני,